אם אתה דתי, כן. האם בשבת אפשר לחלל את שבת להציל חיים של גוי או גויה? אני לא יודע. תלוי. מה תלוי? במה? תלוי בהלכה. כן, אבל מה ההלכה? אני לא בטוח. אם זה שבת, אתה רואה מישהי פה, היא תמות אם אתה לא עוזר. אתה עוזר? מה זה? ברור מהצד זה אשתך? עוד לא. עוד לא, בסדר, אוקיי. היא לא רוצה להצטלם, אבל היא אומרת ברור שכן. אתה אומר מה? אתה לא יכול לבדוק עם רב. מה זה? אתה לא יכול לבדוק עם הרב. אז אני אציל אותה אם אני לא יכול באותו רגע לבדוק. אוקיי. אתה יודע מהרב שזה אסור? אני לא יודע שזה אסור, אני יודע שיש בזה התלבטות. אוקיי, תסביר. עברו 30 שניות. מה? כן, אנחנו קצת... טוב, תודה. טוב, ביי. נגיד שהיה מישהי שגוססת שהיא לא יהודייה בשבת. את מוכנה לחלל את שבת? להציל אותה? בוודאי. כן. פיקוח נפש דוחה שבת, ולא משנה אם זה יהודי או גוי. את מכירה מישהו שלא היה עושה את זה? בשבת, לחלל את שבת. כאילו, וזה היה לגבי גוי? כן. אני מעריכה שכל הדתיים למיניהם. את לא דתייה. לא. אוקיי. אוקיי, בתור, כן, איש דתי, האם אפשר לחלל את השבת להציל חיי של גוי או גויה? למה לא? כי זה כתוב בתלמוד משהו. יש משהו בתלמוד. יש המון דעות. אתה יכול למצוא דעות מפה לפה בתלמוד. ועל כל דעה יש גם את הדעה שממול. א', שמעת על הדעה הזו? על התלמוד? על ה... צריך לראות את ההקשר כמובן וכו'. אוקיי. אבל שמעת את זה כאילו פעם? שאסור להציל חיים של... כהלכה לא שמעתי. לא שמעת? כהלכה לא. האם היה מצב פה בשבת שהיה אישה גויה שגוססת, היית מציל את החיים שלה? לעשות משהו. כן. לחלל את שבת, לעשות את זה. לא פרובלם. אתם מכירים מישהו שלא היה עוזר גוי גויה? לא. יש בשבת, קורה מצב שיש מישהי לא יהודייה במצב שהיא יכולה למות ואתה יכול להציל אותה, אם אתה מציל אותה. האם אפשר לחלל שבת כדי להציל גוי? כן. אתה תעשה את זה. כאילו, שאלתי ממבט חילוני, אבל בסדר, כן. אז פיקוח נפש זה גם לגויים, כאילו גם... כן. חיי אדם זה חיי אדם, ולא משנה אם זה יהודי או גוי. יאללה. של מה? יש עניין של? אני חושב שבמצבים מסוימים יש עניין של קדימה, אני לא חושב שזה קשור דווקא לשבת. לא, יש דיון על אם אישה גויה יולדת בשבת, האם אתה יכול לעזור לה במקרה של פיקוח נפש, ויש אלה שטוענים שאי אפשר לחלל את השבת בשבילה, כי היא לא יהודיה. אני לא מכיר את הענק הזה. נגיד שהיה מצב פה בשבת, היום, שגוי או גויה גוססת, היית מחלל את שבת להציל את החיים של הבן אדם הלא יהודי. אני לא שומר שבת מלכתחילה, אז זה לא רלוונטי. אבל היית מציל אותה? אם הייתי מציל אותה, כמובן. אתה רואה הבדל בין גויים ולא גויים? או כאילו יהודים? לא. נגיד מצב שיש מישהי לא יהודייה פה בשבת שהיא גוססת ואתה יכול להציל אותה. אם אתה מציל אותה? בוודאי. אתה מכיר מישהו שלא היה מציל אותה? לחלל את שבת, להציל. רוב האנשים שאני מכיר זה אנשים שכן היו מצילים עכשיו מישהי סתם ככה שגוססת ברחוב. כן היו בלי מה? שום קשר הם היו עוזרים. בוודאי. מה? אתה חילוני. אני חילוני גאה. אוקיי. אני פראוד חילוני. פראוד חילוני. אם היה גויה או גוי פה שגוססת, היית מחלל את שבת? בוודאי. להציל. בוודאי. אתה מכיר מישהו שלא היה עושה? אולי חרדי קיצוני לא היה עושה. אני הייתי עושה. אתה מכיר אישי, מישהו חרדי שאמר... אני לא מכיר, אבל לא חסרים משוגעים. כן. האם יש מישהו לא יהודי, גוי, גויה, שבשבת בסכנה, האם אתה מחלל את שבת להציל אותה? בטח. אוקיי, זה לפי יהדות? כן. אוקיי.
זהו, אין לי משהו לשאול, לא? זה משהו נחמד. מה שם פרטי? כל מי שהוא בסכנה, ויש סכנה ממשית שנשקפת לחייו, צריך להציל אותו. יהודי, זה לא יהודי, מצווה. לא משנה. לא משנה אם זה יהודי או לא יהודי. יש טענות שבתלמוד זה כתוב ההפך. אתה יודע את התשובה כבר? לא, אני לא יודע. אז איך אתה יודע שיש בתלמוד שתי כי טענות? מישהו אמר לי, אני לא יודע אם זה נכון או עכשיו לא. שאלת עוד מישהו, שאומר לך אחרת. יכול להיות. שאם יש בן אדם שיש לו סכנה שנשקפת, כולנו ילדים של השם. יהודי או לא יהודי, כולנו ילדים של השם. אם עכשיו יש בן אדם שנשקפת סכנה לחיים שלו, יש מצווה להציל אותו. אבל שמעת משהו על... שמעת משהו שזה כתוב בתלמוד שאסור לחלל את שבת? שמעת על דבר כזה? לא שמעתי, אולי אני לא יודע. אולי אני בור, זה גם יכול להיות. Quickly, but wait, I'm First sophisticated. of all, he became a groom, Khatan last Congratulate night. Mazal Tov. Yeah. Okay, but the question is, wait, there's so much noise here. This country is so noisy. That's right. Would you break Shabbat to save the life of a goy? Well, that's a halachic discourse. And, Yes. Do you know anything about that? I can't hear you. We Sorry? do it. Yes, you can do it. Okay. So what do you know about that? I don't know anything about this. You have to teach me. I don't know how to save a life. No, that fine. Also, I mean, if you know what, if I knew, then I would. A woman is giving birth and you're a doctor, and she's going to die if you don't intervene. But it's Shabbat. Do you break Shabbat? 100%. 100%. According to everyone, because there's no dispute on that. Because there's apparently, I was told, I don't know if this is Yes, true. There's yes. something in the Talmud, some vikuach. There's some argument in the Talmud about this. I don't know if it's true though. What's your profession? But we're going to get into me because this is supposed to be not about me. No, I want to. I work at the university. As Manager. okay, so do I have an opinion on your position in the university? You can if you want. I'll listen to it. Well, I have no qualification towards that, correct? Good I have point, no yes. background, I have no education, I have no experience. If it comes to managing a university, the person to speak to would be you. When it comes to halachic discourses and the Talmud, so we have to speak to a Talmudist. Okay. Because they qualified in their field, you qualified in your field, and I'm qualified in mine. Do you have a Talmudist for me that I can go to? Yes, we can go to a I'll see what I can get to. Okay. Guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.